הסיפור על חנניה בן אחי רבי יוסף שלמדנו בדף עמוד ב', אז יש לו מקבילה גם כן בבבלי, בברכות ס"ג עמוד א', שמה זה לא מופיע באותה צורה. כאן אצלנו זה רבי יצחק ורבי נתן שהלכו. שמה זה מופיע המוראים אחרים שהלכו לבדוק אותו. הלכו כאילו להעביר אותו. לא כתוב שזה היה בזמן רבי. רק אצלנו כתוב שזה היה בזמן רבי, וגם התיאור למעשה שבראשונה כתבו לו לקדושת חנניה, וגם מה שכתוב אחר כך שקם רבי יצחק וקרא באורייתא אלה מאוהדי חנניה, כל הדברים האלה לא מופיעים בבבלי. רק כתוב באופן כללי שהם אמרו לו להפסיק והוא לא רצה. זה מה שכתוב בבבלי. מה שבכתובות כתוב, בירושלמי בכתובות כתוב, שבגלל שנוצרו כל מיני בעיות כתוצאה מהעיבור שנה הזה. ושם מסופר על הבנות של שמואל שנשבו ונוצרה בעיה בגלל הלשון של הגמרא שם חטאת חנניה בן רבי יהושע. זאת אומרת, זה חטא שהוא עיבר לא, שלא קדים, כי הוא עיבר מתי שכבר בארץ ישראל היו אנשים שידעו לעבר. אסור לעבר בחוץ לארץ כשם. באופן רואים את העיקרון כאן שהירושלמי בעניין הזה הוא יותר חד ויותר תקיף מאשר הבבלי, שהוא חש יותר לכבודה של ארץ ישראל. אז התיאור של המעשה אצלו זה יותר כן, יותר חי, יותר לעג למי שלא עושה כמור. זה מה? כן, זה מקל נועם, אבל נועם ככה, נועם שיודע לעמוד על העיקרונות. טוב, עכשיו אנחנו הגענו לדף ו' עמוד א'. אנחנו במשנה הזכרנו שסמיכת זקנים בשלושה. אז אומרת הגמרא, תני הסמיכות בשלושה. בברייתא כתוב לא הסמיכת זקנים אלא הסמיכות בשלושה. שואלת הגמרא, לא סמיכה היא סמיכות, למה הוא משנה את הלשון? במשנה כתוב סמיכת זקנים, למה בברייתא כתוב סמיכות? אז אומרת הגמרא, תמן קריה למינויי סמיכותה. הברייתא הזאת מתכוונת להגיד לא רק סמיכת זקנים על ראש פר, אין דבר של ציבור, אלא על מינוי הדיינים. מינוי הדיינים הוא קורא לזה סמיכות, שכשממנים דיין צריך שיהיה על פי שלושה אנשים. ככה זה כוונת הברייתא. אמר רבי בו, בראשונה היה כל אחד ואחד ממנה את תלמידיו. כן? שהסמיכה הייתה עוברת על ידי זה שהרב ממנה את התלמידים שלו. כגון, רבן יוחנן בן זכאי מינה את רבי אלעזר ואת רבי יהושע. ורבי יהושע את רבי עקיבא, ורבי עקיבא את רבי מאיר ואת רבי שמעון. אגב זה, הגמרא מביאה, אמר רבי עקיבא, יושב רבי עקיבא תחילה, יושב רבי מאיר תחילה. אומר, הוא מינה קודם כל את רבי מאיר, אז הוא אומר, הוא יושב ראשון. נתקרקמו פני רבי שמעון. הוא חשב שהוא נחשב בני רבי עקיבא פחות גדול. לכן הוא אומר שרבי מאיר יושב ראשון. כן? כן, אבל עכשיו רבי עקיבא מינה את רבי מאיר ורבי שמעון, אז הוא אמר קודם כל רבי מאיר. נתקרקמו פני רבי שמעון, אמר לו רבי עקיבא, דייך שאני בבוראך מכירים כוחך. מזוהר לקרוא, שאלה מה קדם למה, זה היה תורה שבעל פה, אז אתה יכול לצטט תורה שבעל פה, אפשר לצטט כאן, אפשר לצטט כאן. טוב, בכל אופן, אז זה, מה? כן, כן. שאני בבורכה מכירים כוחה, זאת אומרת שבעצם אף אחד לא יכול לעמוד על גדלותו של רבי שמעון חוץ מרבי עקיבא. רבי עקיבא אומר, אני עומד על האמת, אני יודע מה הגדלות שלך האמיתית. כן, זה רבי שמעון ברכה. עכשיו הגמרא ממשיכה בעניין של הסמיכות, וזה בעצם ממשיך למה שאמרנו שבהתחלה הרב היה מסמיך את תלמידיו. חזרו וחלקו כבוד לבית הזה. הבית הזה הכוונה לבית הנשיא. כן, כשירושלמי נשנה בטבריה, וליד הזה היה בית הנשיאות, ליד הבית מדרש היה בית הנשיאות, ולכן אומרים לבית הזה. לא חלקו כבוד לפני זה? לא, לפני כן כל אחד מסמיך את תלמידיו, אבל לא צריך רשות מהנשיא. עכשיו אמרו, צריך נשיא. בית דין שמינה שלא לדעת הנשיא, אין מינוי או מינוי. אם אדם ממנה בלי שיש רשות מהנשיא, זה לא נחשב, רק הנשיא נותן לזה תוקף. וגם נשיא שמינה שלא לדעת בית דין, אז אנחנו אומרים, כאן כתוב נשיא שמינה שלא לדעת מינוי,
אבל אז, בשלב הראשון, אז אמרו, עד כדי כך מכבדים את הנשיא, שהוא יכול למנות גם בלי בית דין. ואחר כך חזרו והתקינו שלא יהיה בית דין ממנים אלא מדעת הנשיא, ושלא יהיה הנשיא ממנה אלא מדעת בית דין. שניהם תלויים אחד בשני. יש כאן הבדל, הרמב״ם בהלכות סנהדרין, הוא כותב ככה. בראשונה היה כל מי שנסמך בפרק ד' הלכה ה'. בראשונה היה כל מי שנסמך סומך לתלמידיו. החכמים חנקו כבוד הלל הזקן. והתקינו שלא יהיה אדם נסמך אלא ברשות הנשיא. ושלא יהיה הנשיא סומך אלא אם כן היה אב בית דין עמו. ושלא יהיה אב בית דין סומך אלא אם כן היה הנשיא עמו. אבל שאר חבורה, יש לכל אחד מהם לסמוך ברשות הנשיא. אז יש גם קצת חילוק בין הפשט בירושלמי לבין מה שהרמב״ם אומר. הרמב״ם כאן, הוא לא מביא את כל השלבים, אבל השלב האחרון שהוא אומר כאן, זה שיהיה הנשיא לא יכול לסמוך בלי האב בדין, והאב בדין בלי הנשיא, אבל הנשיא יכול לתת רשות, ואז הוא לא צריך להיות נוכח. אם הוא אומר, אני נותן לך רשות לסמוך, אז גם אם באותה סליחה ספציפית הוא לא יודע, הוא נתן רשות לסמוך, זה כבר מועיל. זה כנראה הרמב״ם הבין מזה שאנחנו אומרים, לא צריך להגיד שלא יהיה הנשיא ממנה אלא מדעת בדין, הכוונה שהוא צריך רשות של הבדין. כשאנחנו אומרים שלא יהיה בדין ממנים אלא מדעת הנשיא, אז מסתבר שמספיק גם כן רק רשות של הנשיא. אבל כשאנחנו אומרים לא יהיה הנשיא ממנה אלא מדעת בדין, לא צריך שהוא יקבל רשות מהבדין, בדין לא מרשים לנשיא. אלא הכוונה שהוא מישהו יחד איתו באותו עניין, באותה הסמכה, ויגידו אנחנו מסכימים. וזה הכוונה שאב בדין. אב בדין הוא הנתיק של הבדין, הוא אומר אני מסכים לסמיכה הזאת. נשיא זה נשיא שהוא ממונה על כל העניינים שקשורים להנהגת המדינה. זה כן מלך. הנהגת העם. כן מלך, רק אם יש סמכות על של הפרסים או של הרומאים. כן, כן, הוא גם ישב בסנהדרין. אבל לא קבוע, לא קבוע. יש מופלא שבבית דין. מופלא שבבית דין זה אב בית דין. הנשיא לא צריך לשבת שם כל הזמן. הוא לא דן שוטף. אבל הוא מתעטף הרבה פעמים בהחלטות. הוא צריך להיות אדם שהוא גדול בתורה. לא אחד שהוא... סתם אדם. סתם אדם עם כושר מנהיגותי. כמו שהזוגות, מאיה ואבטליון והלל ושמאי וכל זה. נכון, אבל זה לא רע. הנשיא, אתה רואה זה ממוחד אצל השושלת רבן גמליאל ורבי, שהם נפגשים עם המלך, עם הקיסר וכל הדברים האלה. הם היו גם הנהגת הכללית. כן. תני, בראשונה היו כותבים סדרי חליצה, במותה פלוני ופלוני, חלצה פלוני בת פלוני, ופלוני בר פלוני בפנינו. וקרבת לקדמנה, ושאר הציני מעלבי רגלי וימינה. זה תיאור שאנחנו אומרים, אגב זה שאמרנו בראשונה, היה כך וכך, מביאים עוד דברים. שאיך היו עושים גט חליצה? אז היו אומרים, אנחנו ישבנו במושב שלושה, וחלצה פלוני בת פלוני, ופלוני בר פלוני בפנינו, וכרבד לקדמנה ושרת ציני מלווה רגלי ודימינה ורקת קדמנה רוקה זה מתחזה לנה על ערה שראתה רוק, רקקה רוק שרואים אותו ואמרה ככה יעשה לאיש אשר לא יבנה את בית אחיו. עכשיו הוא מוסיף עוד דבר כאן בעצם למעשה לא היה צריך לכתוב כי שטרי חליצה זה לא דבר שחייבים לכתוב אותו אפשר לכתוב בעצם זה שזה נעשה בפני הבית דין זה מספיק לא עם מצוות חליצה אבל אף על פי כן היו כותבים בית חליצה שיהיה בידה ראיה. תני בראשונה היו כותבים בשטרי מעונים, איך היו עושים? במעמד פלוני ופלוני, נענה פלונית בפלוני, בפלוני בר פלוני בפנינו, אמרה לא ראינה בי, לא, אני לא רוצה בו, לא שמיה, הנה לי, כלומר, אני יכולה לשעות איתו, לשון שיהויין, לא יכולה לשעות איתו, דרך אגב גם במרור, בפסח, כתוב שצריך להשהות אותו בתוך החרוסת. אנשים הרבה פעמים רק עושים, לוקחים את החרוסת ומורחים על המרור. זה לא ככה, צריך להשהות את כל המרור בפנים. כן, צריך להיות נוזלי שאתה תובל אותו בפנים. טוב.
פרוסת. צריכה להיות נוזלית. כן. נשים הרבה עיניים. זה צריך להשים את זה מפנים ולעשות את זה מפנים. כן, הלכה בשולחן ערוך. כן, זה צריך לעשות את זה בפנים, לעשות את כולו, להקביל את כולו השולחן ערוך אומר. ולא כמו שנשים את זה בקטה ככה, משהו, ואחר כך אתה אוכל את זה ביחד, וגם לא צריך בכלל, אתה לא צריך להגיש את הטעם של זה. אתה רק משה את זה ואחר כך מוציא ואוכל את זה בלי זה. מה, חסה, מה זה? זה לא, חסה זה טעים. כן. טוב. ואמרת ככה יצא להם, כן. תנו, בשנה הקודמים שטרי מונים, למד פלוני פלוני, מענה פלוני וצלוני, פלוני ואופלוני בפנינו. לא ראינה ולא שהויינה לי, לא צווינה להתנסה בלי, לא רוצה להתחתן איתו. עכשיו הגמרא, לא רוצה, צווינה זה צווי, זה לרצו. טוב, אני קצת מהר.